היום ניתנת הזדמנות אחרונה לנסיכים מכל רחבי המדינה לנסות לשמח את ביתנו הנסיכה זיפתית. מה זה? נשמע כמו ציפורים כאלה, לא? מה זה? פיל! כנראה זה פיל מטורף ברח מגן חיות, או שהנסיכה באה לך לקרובה על פיל. הנסיכה באה לתפוס אותי בהליקופטר שלה. לא, אני יודע. זה אמא שלי, זה סבתא בסטה, אמרנו סוף סוף להציל אותי בהליקופטר שלה. אמא! משטרה? הנסיכה שלחה משטרה לתפוס אותי! יזרקו אותי לבית הסוהר! מה זה?